שהוא לא אוהב אותי. זה שיר של יונה וולך ששגתה בדמיונות על גלגולה בגבר. גבריות ונשיות הוא הנושא שבו יעסקו הלילה הינשופים. עוד מעט. לילה טוב ינשופים, לילה טוב ורדה רזיאל ג'קונט, הפסיכולוגית, היועצת הנחרצת, שאול ביבי, עיתונאי במקומון העיר, שירי ארצי, מבקרת ספרות, ויגאל תומרקין, האומן החשוב, הגבר שלא יחמיץ מוקש מילולי בלי לעלות עליו. כמוך, הפרימומיסטי. הלילה נעסוק בתכונות המכונות נשיות וגבריות. מה משמעות המילים האלה, ואם נסכים על משמעותם, האם נוכל לקבוע שבריות מסוג נקבה הן בהכרח נשיות, האם בריות מסוג זכר הן בהכרח גבריות, מה פירוש להרגיש אישה, מה פירוש להרגיש גבר. אז בואו נתחיל במושגים גבריות ונשיות כסטריאוטיפים. אז אישה, מה זה? זה הגלוליות, זה נטייה להרמוניה, זה אימהות, זה compassion, זה חמלה. באוניברסיטה? בשיעור אינגליש סרוויס. כן, ומאז... טובות קצת לא יהיו אתכם, כן. כן? מירי, אולי תיכנסו לשמש קצת. אני חולק. אסור להיות בשמש. טוב, מספיק. באוניברסיטה? בשיעור אינגליש סרוויס. כן, ומאז... טובות קצת לא יהיו אתכם, כן. כן? מירי, אולי תיכנסו לשמש קצת. אני חולק. אסור להיות בשמש. טוב, מספיק.
שמה שנראה היה מסתורי ומי יודע מה, ואז פתאום כנסו. ראשונה לפגוש את הנושאים שבאים לארץ או יוצאים מהארץ. אתכם בוודאי תפגשו בפעם הראשונה עם נושאים שבאים פעם ראשונה לארץ, והפגישה וההערכה וההרגשה שאתם מאפיינים מסביב היא הרושם הראשון על הישראליות שהם מתעללים לבקר בו. ואכן, אני יכול לומר שמלבד הייצוג של אל על שאתם יוצאים, אתם יוצאים גם את מדינת ישראל בהתנהגות. ויכולים להיות פה בחברת אל על אנשים שעובדים שנים רבות, הן כטייסים, הן כטכנאים או כל בעלי תפקידים אחרים, יפה ונחמד כאשר אתם מצטרפים באותו קהל שאכן עושה. יותר מכן, בידכם ניתנה האפשרות והידע והמיומנות להיות האנשים שיודעים איך להתנהג בשעת חירום. החשיבות של זה היא, כמו כל ביטוח שאנחנו עושים בחיים שלנו יום-יום, מקווים שלא נצטרך להשתמש בזה, אבל אנחנו רוצים לדעת שיש אנשים. צהריים טובים, אורחים ושורת המכובדים. שואל אותו, מה אתה עושה פה? מה שאתם תעשו, זה אתם עושים תורת עבורכם, אלא עבור כל עובדי החברה. יונית רבינוביץ'. מאיר חופר. עינת דוידסון. אנו רוצים להודות לכל אלו שתרמו ועזרו על מנת להביא לסיום קצת של קורס זה. אגף כוח אדם, מחלקת תפיסה, בית ספר על כל עובדיו, גברת חסיבן, מדריכים אלי, דני, איציק, גברת מרים בירקר, חירום, ולכל המרצים שהשאירו ידיעותינו. נודה גם לאנשי התחזוקה, ספקים, ואלו שנתנו לנו להרגיש כחלק ממשפחת אל על. נציין גם את הכלכלים, הדיילים שתרמו מניסיונם, ולא חשפו עצות לטיסות ההתבוננות. אנו תקווה שנצליח ליישם על הצד הטוב ביותר את אשר למדנו במהלך הקורס, ולתרום בכך את חלקנו בהצלחת מפעל זה. ותודה שוב, אני אקרא את הסרט.
הנעימה הזאת והאווירה הטובה הזאת מגיע הטקס הזה על סיומו. ומאחר שאתם עוברים לעבוד באל על, בוודאי תצפו לסידור העבודה. תאמינו לי שזה יגיע. ומאחר שהבטיחו לנו שההודעות תימסר לכם בטלפון, כך שאתם יכולים היום להירגע. כי בדרך כלל אנחנו עושים את זה אחרי הטקס הזה ואומרים לו טוב. יש פה דברים טובים, רבותיי, שזה לא יתקרן, בבקשה תתכבדו, שוב פעם, כל טוב. That when graduates from school, you would have her before you know what. Once you study that, you first of all want לא, אני לא חושב בזה הרבה. נכון? לא יודע כלום. בסדר, אנחנו נסתכל בזה. מה? אני נותן קצת כופיר, לא צריך. די, נו, רן, אתה מצחיק, נו. מה זה פה? אני הייתי אצלו בבית. לא, אמרתי לא, אתם לא דומות, אמרתי שאתם לא דומות. שמענו על זה.
תן לדעת, זמן צילום כפול, תן לדעת צילום כפול. שנה מה הייתי עם עינב דקסון, כלכלית להציג מדריכת חירום, מדריכת חירום, פותחת מגרשה. אם אני אעלה 10 קילו, אני אוכל לעבוד בזה? שזה התקבדות. משהו פה אפשר להיכנס לחץ, מפלח ללכות. אם אני מצליח כאן להיכנס בשר את הקוראים את הסוגה זיהות, הטבע שלו מאוד לא יפה, שתדעו אותו למעלה מאוד פרימיטיבי. למעלה, איפה שכתוב אל על, הלבן זה לבן של גרס כזה. מבוקק. לא פחות, לא... תראה, הם דווקנים את זה כזה. אם תחזרו איתי אחרי טיסה, אז אולי יהיה יותר טוב מה, ייקח לנו למדענים. ככה, אנחנו נצלם לך ויהיה לך זיכרון. כן, כמה, זה בסביבות שעה. זה יהיה לך זיכרון אז שמעת שהעליתי לך מטוס? זה יוצא, נכון? כן, לא, אני פעם ככה ראיתי. אני עליתי על מטוס. פיצ'ר. לא לגדל מאוד. למה לא רואים שום דבר? חכה שנייה, לוקח לו איזה שניות. נו, תעשו משהו. גם חיוך של דיילים הוא לא טבעי, אז מה? שלם? טוב, זהו, נגמר קורס דיילי אוויר. אני מקווה תקווה שאני אעבוד עוד חודש. זהו זה. ביי ביי. טוב, די, מספיק. זה מוקף 757 של אל על, כאשר אתם רואים שצורת המטוס היא שלושה מושבים. מושבים מתחילים מצד שמאל ABC ו-DEF. מטבח אחורי, שירותים, קרית הציוד חירום, אנחנו נתקדם כבר. כאן אנחנו רואים את המטבח האמצעי של מטוס 757,
אפשר לראות כאן מחמם, מכונת קפה ומיכלי אוכל ושתייה. אנחנו יכולים לראות כאן את מחלקת עסקים, של אל, כאשר בכל מושב יותר מרווח, בכל מושב יש עוד שולחן, ויושבים שני אנשים ליד השולחנות. ותראה, זה הפתח, יש לנו כאן משחק חמצן, כן? די, להתראות, היה נעים מאוד. It's gonna be real fucking amazing. It's real. For years now, I'm searching all over the world for the chosen man, and I'm gonna give him the power. Well, my friends, after many, many years, my search has come to an end. I found him. He doesn't know what to expect yet, but soon, my friends, he will. ציון, אפשר לדבר איתך? או שאתה איזה בן אדם חשוב, לא מדבר עם אנשים מהרחוב? טוב לראות אותך, הרצל, רואה שאתה עדיין זורק את כל הכסף שלך על בגדים. למה התחפשת היום לארטיק מישמיש, הרצל? חלאס להסתלבט, אנחנו לא בהופעה, אני רוצה את הכסף. על מה אתה מדבר, הרצל? אתה יודע בדיוק על איזה כסף אני מדבר, הכסף על זה שאנחנו כותבים לך את הקטעים על הארסים. יורקים דם בשבילכם. רק אתמול הסתובבתי 3 שעות בשמש בחוף של בת ים, להביא לך איזה קטע טוב להופעה הבאה. כמו חתול מורעל, אני מסתובב במועדוני סנוקר. נשבע עליך, כבר לא מדברים איתי בעשייה של בית"ר ירושלים. קוראים לי הבוגד, קוראים לי הרצל, אתה מוכר את הנשמה שלנו. אתה מרוויח כסף, הכל טוב ויפה, אבל מה איתנו? מה, אנחנו זבובים? אתה לא נורמלי, מה אתה בא עכשיו מאחורי הקלעים? אמרתי לך 1000 פעם בעניין של הכסף, אל תבוא לי מאחורי הקלעים של ההצגה, תעשה לי פדיחות, אנשים צריכים לבוא כל רגע, ואתה מלחיץ אותי לאללה עם הקטעים האלה. אמרתי לך, מה זה הגמדים האלה? מה אתה בא לי עם גמדים האלה? ביטון, רגלי, עזוב, אני איתה, רגלי, ביטון, רגלי. אתה רוצה לבנות לו איזה בונד או משהו? מה זה מותק הארצים התכווצו, ביטון? אתה חושב נורמלי. ובמקום מותק הארצים התכווצו, כדאי לך יותר לחשוב בכיוון הסרט סכנה ברורה ומיידית. נאור, אני רוצה את הכסף. הרצל, אתה לא נורמלי, תוריד את הידיים שלך, אתה נורמלי. הרצל, זה היה לך באופן. מה אתה מסוגל לעשות לי? תעזוב אותך. אתה נרגע, הרצל. מנגל, הרצל, אתה לא גיבור גדול כבר, אה? להשתמש בנשק לא קונבנציונלי, אה? אני אראה לך מה זה. אתה מאופנת? אתה מאופנת. ביטון, עזוב בשבילי את השישליק, ביטון, עזוב. פות את זה! That was the night I decided to come into Mr. Zion's dream. And Mr. Zion, wake up. Hey, Mr. Zion! My name is Bobby. You know me as Robert De Niro. Sounds familiar to you? מה זה בטיחה עכשיו? זה יגאל שילון, יהודה ברקן. No, fucking Elias in the castle. What do you think I am, huh? Wake up! Don't believe me, huh?
no problem. No problem. I can prove you just like that. No problem. Robert De Niro. Ah! Oh! Aish! This fist is gonna prove to you that I'm not joking. This is not a dream. This is reality. Wake up, fucking moron. Don't worry. Nothing can help your nose anyway, you fucking Pinocchio. Now listen to me. Listen to me. I'm talking now. Listen. אתה גם מביא לי בומבה באף וגם אתה מדבר באנגלית. יש לי בעיה עם הפרזנט סימפל והפרוגרסיב. מה אתה רוצה? You've been chosen from all over the world to get the power. The amazing power of all. As a power? What are you talking about? You are the chosen one and you're gonna get the power. All you gotta do is come to me. Come to me to America and I'm gonna make you so fucking powerful that you never dreamed about. You understand what I'm talking about now? Just come to me. Come to me to America and I'm gonna make you so fucking powerful that you never dreamed about. You understand what I'm talking about now? Don't forget it. Just come to America. Bye bye. זה העיר אותי באמצע החלום של קלאודיה שיפר. ממש קרה מאוד לי דם, תראה איזה קטע. זה לא היה חלום. רוברט דה נירו? When I wake up, well I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. If I get up, well I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I heaver, yeah I know I'm gonna be the man who's heavering to you. But I will walk 500 miles and I will walk 500 more to be the man who walks 1,000 miles and falls out and well walking. Yes, I know I'm gonna be the man who's working hard for you. הלו, אפשר לקבל את המארגן שלי בבקשה? מי זה? זה נאור, יוקי, תני לי את ג'רבי. הלו ג'רבי, מה העניינים? נאור, מה העניינים מתוק שלי? בוקר נפלא, ג'רבי, מה איתך? הכל בסדר, שמעתי שאתמול הייתה אחלה הופעה, אני מבין שעשינו כמה פפלימוס, אה? כן, שיחקנו אותה ג'רבי, כן. שמע, עם כל הכבוד, עם כל הכיף, יש לי בשורות לא הכי טובות בשבילך ג'רבי. צריך לבטל את כל ההופעות, אני טס לארצות הברית. כמו ששמעת, אני טס לארצות הברית, ג'רבי. זה סופי. אתה טס לארצות הברית. טס למה? ככה פשוט החלטתי פתאום לטוס לאמריקה. אמרתי לעצמי, בונה, לא כל יום דנירו נגלה בפניך בחלום, והוא נגלה. אמרתי לעצמי, בונה, נאו, משהו בלב אומר לך, סע. אז פשוט אמרתי לעצמי, נאו, אתה טס. הגעתי 3 חברים טובים שלי, אילן, גילת ואבי, שבאמת לא ידעו שום דבר על הכוונות שלי. זאת אומרת, לא ידעו שאני הולך לפגוש את דנירו, ואני האמנתי שאני הולך לפגוש אותו, פשוט חשבו שאני פנטזיונר או משהו. הבעיה הייתה אחרת, איך שהגעתי למטוס, הכל השתנה. עשיתי הכנה נפשית, עבדתי על זה, באתי עם כל הביטחון שרק יכולתי, באתי למטוס באמונה שאני הולך לעלות על המטוס, אבל עד שהגעתי, פתאום השתתקתי. אמרתי ככה והסתכלתי על הגודל הזה, ואמרתי, בונה, זה מפחיד. אילן! מה זה? אתה לא נורמלי, מה זה דבר? זה מטוס, מה זה? תראה, לצחוק קצת לי, אתה אמרת שזה הרבה יותר קטן, אתה לא נורמלי. מה זה קטן, נאור? זה מטוס שעוד אני לא עולה לדבר הזה, הנה, אני לא עולה לדבר הזה, לא נורמלי. אני אמרתי לך שיש לי פחד טיסה, אתה פתחת טיפה. אמרת לי שהכל יהיה בסדר, תראה איזה גודל, זה לא יעלה באוויר את זה. עזוב אותי. בוא לכאן, אני לא צוחק איתך, יש לי פחדים, אתה לא נורמלי, אני לא עולה לדבר הזה, יש לי פחד טיסה, זה לא יעלה באוויר, אילן, ואני בטוח בזה, לא מעניין אותי מה יגידו קוסינוס, פיזיקה, לא מעניין אותי. זה לא יעלה באוויר, למה זה טס כל יום לארצות הברית? זה לא טס, אני לא יודע, מה תעשה פתאום המנועים יפסיקו לעבוד? מה תעשה? תצא החוצה לתפוס את המטוס, מה תעשה? עזוב אותי. בוא לכאן, עצור, זה לא יעלה למעלה. אפי, בוא לכאן רגע, בוא שנייה. בוא רגע, תסתכל משהו. שים לב ותראה משהו ותראה שאני צודק. אבי, בוא לכאן. הוא השתגע. אבי מוטה, כמה אתה שוקל? תעלה על השאלה, זה לא חם יצר עכשיו. כמה אתה שוקל? 95? 95 קילו. שים לב, תעשה ככה רגע, אוקיי? תעשה ככה, וקפוץ באוויר, אוקיי? שים לב, אני לא מסתלבט עליך, שים לב, אני מדגים לו משהו. תעשה אני רציני, נו. תעשה קודם, זה חשוב. קפוץ באוויר. תעשה